שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה לגבי העניין של תחושת האחדות. בן אדם שואל, כיצד מרגיש אדם שחווה אחדות של המציאות? ועיקר השאלה היא, האם בעצם בן אדם יכול מראש לדעת איך זה ירגיש לו תחושת האחדות? כי הרבה פעמים בן אדם מנסה לדמיין לעצמו איך זה מרגיש להיות בתחושה של אחדות. והשאלה היא בעצם איך אפשר לדמיין את הדבר הזה, כי בעצם יש פה שאלה מאוד רצינית. השאלה היא, זה האדם מטבעו רגיל להבין שכאשר יש משהו שהוא לא רוצה אותו רע לו, וכאשר יש משהו שהוא רוצה אותו טוב לו. והשאלה היא זה בעצם מה מרגיש אדם שלא רוצה שום דבר. זאת אומרת, לו יצויר שאדם מצליח להגיע להשתוות מוחלטת שהכל טוב עבורו באותו מידה, השאלה היא זה מה הוא ירגיש אז, האם אז הוא ירגיש טוב גדול או ירגיש רע גדול, או שהוא ירגיש איזו תחושה אחרת כלשהי. כי אם אתה לא רוצה שום דבר אז גם לא יכול להיות לך טוב, ואם אתה לא רוצה שום דבר גם לא יכול להיות לך רע. ואז השאלה היא זה מה קורה כאשר לא טוב ולא רע. והתשובה האמיתית לשאלה הזאת זה שרק מי שיגיע לזה יכול להבין את זה. זאת אומרת, אין אפשרות להסביר את התחושה הזאת. עכשיו נכון, יכול להיות שזה ממש רע, יכול להיות גם מצד שני שזה ממש טוב, אבל האדם צריך להגיע לזה בכוחות עצמו, ואי אפשר מראש. זאת אומרת, אתה יכול לדמיין דבר טוב, יכול לדמיין שזה יותר טוב, אתה יכול לדמיין דבר רע, יכול לדמיין שזה יותר רע, אבל אף פעם אתה לא יכול להגיע לתחושה המדויקת. ולמה? זאת אומרת, גם אם אתה תדמיין, נניח שלהיות באחדות זה יותר טוב מאשר טוב, נניח, גם אם אתה תדמיין יותר טוב מאשר טוב, אתה אף פעם לא תוכל לדמיין מה זה באמת. ונניח שלהיות באחדות זה יותר רע מאשר רע, גם אם אתה תדמיין את הרע הגדול ביותר, אתה גם לא תצליח לדמיין את הרע המדויק של תחושת האחדות, או את הטוב המדויק של תחושת האחדות. ולמה? כי תחושת האחדות היא תחושה של אמת. תחושת האחדות נובעת מכך שאדם מחובר לאמת כלשהי של המציאות שבה הכל אחד. והדבר היחיד בעולם שאי אפשר לזייף אותו זה את האמת. זאת אומרת, בן אדם לא יכול לדמיין את האמת, כי או שאתה מבין את האמת או שאתה לא מבין את האמת. אתה לא יכול בכאילו, אתה לא יכול כאילו להיות צבע. אתה יכול, אבל זה אף פעם לא יהיה שאתה באמת צבע. זאת אומרת, אתה יכול לדמיין שיש לך יכולת לעוף, אבל אתה לא באמת יכול לעוף. אתה לא באמת יכול להרגיש מה קורה עד שאתה לא באמת אף בדיוק באותו מקום, בדיוק באותו נקודה. אתה אף פעם לא תוכל לחוות את מה שחווה הציפור עד שלא תהיה ציפור. ואותו דבר בדיוק לגבי הנושא של האחדות. האחדות, המהות שלו זה האמיתיות, שבן אדם אמיתי עם עצמו, בן אדם באחדות עם עצמו, שהוא אין אצלו שקר ואמת, יש אצלו רק אמת או רק שקר, העיקר שיהיה אצלו אחדות. והאחדות היא אמיתית, האחדות היא מוחלטת, בטוטלי היא מוחלטת, וגם התחושה היא תחושה אחרת לגמרי. זו תחושה של טוב, ועכשיו אני כן אגיד שזה של טוב, זה תחושה של טוב שנובעת מסוג של שתיקה, מסוג של קבלה, מסוג של הכלה של המציאות, שאדם מצליח להכיל בתוכו את סך כל הכוחות. כמו שהמציאות מכילה בתוכה את סך כל הכוחות, וכמו שבמציאות שלנו יש שכל וטיפשות, ויש טוב ויש רע ויש אהבה ויש שנאה ויש כל הדברים, ככה גם האדם מצליח לחוות מצב שבו הוא מכיל בתוכו את כל הדברים. וזו תחושה אחרת לגמרי, זה משהו עניין אחר לגמרי. אבל רק מי שבאמת חווה את השלמות, רק הוא יכול לדעת מה זאת החוויה של האמת. כי החוויה היא נובעת מחיבור לאמת. זאת אומרת, האדם מחובר לאמת ומשם נובעת החוויה. החוויה לא נובעת מכך שאדם משקר את עצמו להגיד שכל אחד. החוויה לא נובעת מכך שאדם משקר את עצמו לחשוב בחשיבה חיובית, או להסתכל על חצי הכוס הריקה ולהגיד שהיא מלאה וכל מיני שקרים כאלה ואחרים. ההנאה נובעת מתוך האמת, מתוך זה שהאדם יודע את האמת, יודע שזה אחד, מתוך כך הוא חווה אחדות עם המציאות. ולכן אי אפשר לזייף את הדבר הזה, כי זה לא... זאת אומרת, נכון שהאדם חושב שזה אחד, אבל אם תחשוב שזה אחד, אתה לא תחווה את מה שחווה האדם שחושב שזה אחד כאשר הוא נמצא בתוך האחדות. כי בתוך האחדות, הדבר הזה נובע מתוך האדם עצמו. בתוך האחדות, האדם לא משקר את עצמו שזה אחד, אלא הוא חווה שזה אחד מתוכו. אין לו בחירה חופשית. כשבן אדם נמצא באחדות, הוא לא בוחר להגיד שזה אחד, הוא פשוט רואה שזה אחד, הוא פשוט מבין שזה אחד. אין לו בחירה, נגמר הבחירה. הוא לא יכול להגיד זה טוב וזה רע, כי הוא מבין שזה מצד האמת, זה בכלל אחד.
ולכן אי אפשר לזייף את הדבר הזה, כי הדבר הזה צריך לנבוע מתוך האדם עצמו. ועל ידי שאדם מחפש את האמת בחיים שלו בכל תחום ותחום, והולך עם האמת עד הסוף, על ידי זה בסופו של דבר הוא מצליח להבין שמצד האמת כל הדברים שבמציאות הם אחד, ואז החיים שלו טובים באמת. זאת אומרת, כי אז הטוב שלו לא תלוי במה קורה, אם קורה ככה או קורה ככה. זאת אומרת, נכון, הוא עדיין ממשיך להגיד זה טוב וזה רע ברמה החיצונית, ברמה הפרקטית. אבל בתוך תוכו הוא יודע שמצד האמת, למרות שהמציאות שלנו יש בה דברים נפרדים, למרות שהזמנים שונים, למרות שהמקומות שונים, למרות שיש ישויות שונות, אף על פי כן במהות, הכל אחד. וככל שאדם מבין את זה יותר, כך הוא גם חווה יותר את המציאות כדבר אחד, ואז ההנאה הגדולה ביותר מגיעה מתוך תחושת האחדות עם המציאות. והעיקר הזה צריך להיות עם אמת, כי זה חייב לבוא מתוך האדם עצמו. אי אפשר לשקר בדבר הזה, או שזה בא מתוכך או שלא. אתה לא יכול לשקר בזה שזה בא מתוכך, כי זה אף פעם, כי אם זה לא בא מתוכך, זה לא בא מתוכך, זה צריך לבוא מתוכך. ועל ידי שאדם מתבונן, בסופו של דבר, הדבר הזה בא מתוכו, ורק אז הוא מרגיש מה זה התחושה הזאת באמת, ושיהיה לכולם יום אמיתי. תודה.